אפשר להעיף הכל. אני מצלם. יאללה, קחו. היית צריך לצלם עוד מקודם, אתה יודע? היית צריך לצלם עוד מקודם. המפקד היה פה. תביאו מים! זהו. צלם פה צופים רק שלי. אין מים! רוצה מים קר? רגע. רוצה מים? זוז! אני נכנס! אוקיי. ג'יסוס פאק. אני נכנס. אתה נכנס! Where is the Jesus? נכנס בבן זונה! תיכנס, תפסיק זה את תמר! תעשה את העבודה, דותן. קח את האבח, קח! בצלם! אני אמסור לאשתך שאהבה אותך. מה אתה בשירותים? מצב מצוין. איפה היא תמר? נתחיל לגרוף כל המים החוצה, קדימה. מי לא עושה כלום? אתה תחליף אותי. אני לא יכול יותר. מפונק. הוא עם הסקת אבא. אתה גמור מת. גורדובה, תנסה לו רגע. תקשיבו, תוציאו את המים. גורדובה? מת. אין מים? מת. זה לא זה שאתה מצטער. תמונות קשות. כאילו, שמישהו יכול לשים פה את המים. זה לא... קשות.